באתר מדרג מדורגים מטפלים בדיקור סיני ואלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים. שלום, אני רועי, מטפל ברפואה סינית, והיום אנחנו נדבר על רפואה סינית במהלך הריון. בגלל שהרפואה הסינית מבססת את צ'יבה, את הדם בגוף, היא יכולה לעזור למגוון בעיות במהלך הריון. הרבה פעמים אנחנו נתקלים מטופלות עם בחילות והקאות במהלך ההיריון, עם כאבי גב בגלל השינוי של המבנה, עם בצקות, סכרת בהיריון, וגם בקשות לזירוז לידה. היום כמעט בכל בית חולים יש מחלקה לרפואה סינית שנמצאת במחלקת יולדות. הדיקור הסיני יכול לעזור גם לתינוק לצאת יותר בקלות, גם לפני כן הוא יכול לעזור להיפוך עובר במידה והעובר לא יתהפך, יכול לעזור לכאבים ויכול להחליף אפידורל בהרבה מקרים. דיקור סיני בהיריון לעתים שונה מדיקור סיני רגיל. בגלל שיש נקודות שבכתבים העתיקים מעידות על כך שמניעות את הצ'י ואת הדם בבטן התחתונה והרחם, אנחנו נרצה להימנע מהם. בגלל המבנה של האישה או הכאבים שלה, אנחנו נצטרך להתחשב במנח שאפשר לעשות את הטיפול, אם זה יהיה בישיבה או בשכיבה על הצד. אז דיקור סיני אפשר להתחיל בכל שלב בהיריון. הרבה פעמים אנחנו נתקלים גם כן במצבים שצריך לתמוך בדיקור עוד לפני שנכנסים להיריון, כשיש מצבים של חוסר איזון הורמונלי או כשיש בעיות מסוימות, ואז הם מקשים לנו להיכנס להיריון, אנחנו משתמשים בדיקור. גם במהלך ההיריון אנחנו נתקלים בבעיות כמו בחילות וצרבות, בצקות, סכרת הריון, וכשאנחנו רוצים גם כן לתמוך בזירוז לידה, אפשר להשתמש בדיקור סיני. הרבה פעמים, גם לאחר ההיריון, האישה, בגלל שהיא מאבדת הרבה דם והדם הוא הנפש, יש שינויים במצבי הרוח, ולכן חשוב גם כן לתמוך אחרי ההיריון. אז באמת חשוב, לפני שניגשים לראות אם המטפל יכול לעזור לנו בנושא של ההיריון, חשוב לוודא שיש לו את ההסמכה הנכונה. לא בכל בתי הספר לרפואה סינית יש קורסים של גינקולוגיה שיכולים לתמוך בכך. ולכן מאוד מאוד חשוב לבדוק שהמטפל שלנו יכול לעזור לנו גם בזמן ההיריון. באתר מדרג מדורגים מטפלים בדיקור סיני ואלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים.